אם תשאלו את מעריצי הצמח הקוצני, עקובית הגלגל, או בפשטות העקוב, מדובר בסוג של פלא של הטבע. גם מעדן קולינרי וגם סגולות טבעיות מריפוי סרטן ועד חיזוק העון הגברי. אבל מעדן וקוץ בו, המדינה הכריזה על הצמח הזה כמוגן, אסור לקטוף. אז יגאל מוסקו נסע לרמת הגולן וגילה שמה שבאמת הסיר שם את הרוחות זו לא ההכרה של טראמפ, אלא המלחמה על העקוב. אלה הם ממש הימים האחרונים. בעוד שבוע, מקסימום שבועיים, הכל יתייבש, ואז גם הדילר הכי רציני כבר לא יוכל לספק אפילו מנה קטנה של חומר. המסחר הזה לגמרי לא חוקי, אבל כולם מנסים לקנות עכשיו, יעלה כמה שיעלה. יאללה, עקוב! עקוב! אין דרך טובה יותר להגיד את זה. המגזר בדודה. בערבית עקוב, בעברית עקובית הגלגל, כי כשהצמח הזה מתייבש הוא מתגלגל ברוח כדי להפיץ את זרעיו. ואם אתם שואלים מה הביג דיל, כולו קוץ, אז אלה התשובות. מלך אל-חדר אל-עקוב מזכה טעמו מע לבהר וריחתו בצוק אל-חלוב. זה בריא מאוד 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 מאוד. הוא מריץ מערכת העיכול וגם מגביר את מערכת החיסון. כשאני אוכלת את זה אני מרגישה עצמי כמו ברזל. זה מלא קלוריות. הומוגלובין. הומוגלובין? כן, הרבה הומוגלובין. מי שיש לה עודף משקל ויתר שומן, אז הם מביאים לעקוב. מי שיש לו סרטן, אוכל עקוב. זה מרפא סרטן? כן. לסנאו מנו פייאגרה. נבל לפייאגרה, גולי. מחזק כוח, יכול להיות, לא אומר שכן. זה הולך שאומרים, הדרוזים לא צריכים. תפדל יגאל. זה עקוב שהוא מבושל עם יוגורט עזים על מצע של אורז מקושט בשקדים. תשמע. כן. לא טעים לך. לא, טעים. כן, אבל לא מיוחד מי יודע מה. לא, כבש עם סנוברים. אתה נתפסת עכשיו, אני צדתי אותך. אתה טוען נגדו, בסדר, אבל פעם הבאה אתה תבקש עקוב עוד פעם ועוד פעם. מאיפה אתה משיג את העקוב? אני קונה. מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אכנס לכלא? אחת, שתיים, שלוש, ארבע. הנה, שם יש עוד רכב רחוק. אם אסד עדיין מפנטז על הגולן, זה בטח בגלל העקוב. כאן יש הכי הרבה. ובכן כבר יודעים איפה אין עקוב. מנדן אמי, אחסן עקוב בעזה. יש אסוס. יוחאי. העונה הקצרה, מאמצע ינואר עד סוף מרץ, והמלאכה מרובה, הן של הקוטפים והן של הרודפים. לא פחות מעשרה פקחים פזורים כרגע במערבים בשטח, ממתינים לפקודת הסתערות מאוריה. מקווה שכרגע אני מזהה שלושה פקחים. תתחיל לצמצם לכיוון יונתן, תיכנס לכיוון יונתן, נכווין אותך לשטח. זה לא צחוק, לפני חודש חטף אחד הקוטפים אקדח מפקח וכיוון לראשו. האיש נלכד אחר כך והוא עצור עד תום ההליכים. במרדפים האלה באמת כבר ראו הכל. היה לנו מקרה של שניים שנכנסו לקטוף בתוך שדה מוקשים. הם ידעו שהם נכנסים לשדה מוקשים? הם ידעו, שדות מוקשים ברמת הגולן, משולטים בשלטים, צהובים, גם בעברית, גם בערבית וגם באנגלית. אתם חושבים שיש עקוב בפנים, הם לא רואים בעיניים ליטרלי. כן, המרדף אחרי העקוב זה בעלה אדירה. אני פוגש אותם בשטח ואני שואל אותם, באמת, באמת תסביר לי, מה? באמת, למה? כאילו, אתה יודע שזה אסור, אז למה?
הם עושים את זה קודם כל בשביל כסף. בעבר כל משפחה הייתה מלקטת לעצמה, אבל מאז שזה לא חוקי, הקטיף הפך למסחרי. אלה מרוויחים הכי פחות. שבחים מדרום הר חברון שקוטפים באזור לחיש ומקבלים 5 שקלים לקילו. המעסיק הבדואי שלהם כבר ימכור את הסחורה ב50 שקלים לקילו. הקוטפים ברמת הגולן מגיעים בעיקר מהכפר ערבה ליד כרמיאל, שמספק עקוב למחורים בכל הארץ. זה גם כסף מעולה, גם פרינציפ, זה גם התמחרות. אני אוהב לנסוע בבוקר מוקדם, להסתובב ביערות של רמת הגולן, מקומות יפים. אז למה לא? גם להתפרנס, גם לעשות פרינציפ במדינת ישראל, גם שאנשים יוכלו עקוב. אתה עושה פרינציפ או שהם עושים פרינציפ לך? תראה, הם עשו פרינציפ, כן. אנחנו גם עושים פרינציפ. ולאו נסבו מית רדאר, ולאו רסדוני על דרוב, ולאו לחקוני בניות לאר, וחג'זוני חתה לגרוב, ברג'ע כל יום באסרר ומה פשר ומה רח אטוב. ב-2005 הוכנס העקוב לרשימת הצמחים המוגנים. העונש של כתיפתו עד 3 שנות מאסר מומר בדרך כלל לקנס. קיבלת פעם קנס? כתיר. כתיר? קדש? כל סיני, מרתן או תלת, מן מסובנה נג'יב יעני. أنا دفعوني العام 5000 شيكل، جوزي 17000، مش حرام عليهم؟ 17000؟ 17000 جوزي العام الحكم. אז למה את ממשיכה אם קיבלתם כל כך הרבה כנסות؟ بدنا نقطف، بدنا ناكل، بدنا نعيش. שיקטפו את הקוץ הזה, מה אכפת לכם? האקולוגים ברשות הטבע והגנים עשו מחקר, חשבו והבינו שצריך להגן על הצמח הזה בגלל הקטיף המסיבי שהוא עבר הרבה מאוד שנים אחורה. לוקחים ממני זכות עיקרית. זה זכות של לאכול את האוכל שבתרבות שלי כבר אלפי שנים, לאכול את מה שסבא וסבתא שלי היו אוכלים כל הזמן. هذا المطبخ مش بس إلي بس هذا الزيت هذا الزعتر والعكوب إلي. עיישה דאו, מוזיקאית ושחקנית, מייצגת דעה רווחת, ולפיה האיסור לקטוף עקוב, כמו האיסור הוותיק ממנו על כתיף זעתר, לא נולד באמת ממניעים של שמירת טבע. אז מה את טוענת, שהכריזו על זה כצמח מוגן שאסור לקטוף אותו כדי לדפוק את הערבי? תשמע, אני לא יודעת, אבל אין משהו שמוכיח לי אחרת. זה לא צמח שיכול להיות בסכנת הכחדה, זה גדל בבר, בכמויות. למה הזעתר אסור? מה לכם ולזעתר? מה למדינת ישראל ולזעתר? מה למדינת ישראל והמרמיה? צמח שצומח בכל מקום, למה צמח מוגן? מי אוכל את הזעתר והמרמיה והעקוב חוץ מהערבים? הוא רבנו נחלאו בלארץ. מן מחלאת הדניה והוא מוג'וד בלארץ. למת אל-בערה מסמוח לה תאכל כל العشب. כל العشب מסמוח לה אל-בערה. אחנה بمنعونا البنادمين ناكل شيء طبيعي طالع من الارض. עכשיו יש לך כלניות, כל האלף, אומרים לנו אסור לקטוף. למה? כי זה יפה. סבבה, על העיני ורסי, זה יפה, אנחנו לא רוצים להרוס את היופי של הטבע, לא קוטפים. אז למה לא נותנים לנו לקטוף את זה? זה יפה, הקוץ הזה? אם אתה מסתכל לכיוון אל-פארס, הייתי טעות שלהם. הנה, יש כבר סוחב סק אחד על הקיבוד. אפשר כבר לרדת עליהם, לדעתי, אוריה. תנו גז, הוא בצומת עוד מעט, תנו גז. יאללה, גרור עליו, גז, גרור עליו. יש לך משהו שאסור שיהיה באוטו? יש. מה יש? עקוב. עקוב כתבתם? כן. בוא נגיד לך על איך. לא, בסדר, בוא תראה לי מה יש. יש. תחת האוטו, בבקשה. בבקשה. וואה. הרבה! ואתם פה, אני רואה, ארבע קוטפות ואתה. אתה רוצה... אתה מבין שזה כמות מסחרית. הכמות הזאת של כמות, כמות מסחרית, זה לא לבית. 20 קילו. 18 פה, אתה רואה? עובד לך, יפי. הם לוקחים בערך 35 שקלים לקילו. אם אתה רוצה לקנות את זה בכפר כבר נקי אחרי שהיא מנקה את זה ומביאה רק את הלב, את החלק הפנימי של הקוץ, זה כבר יכול להגיע ל-45 שקלים לקילו, ולכל אחד פה יש לפחות 2 שקים. הם עשו בשעתיים קרוב ל-1,000 שקלים אולי יותר. מהטבע.
אנחנו פותחים כאן תיק על כמות כזאת מסחרית, תיק פלילי שהגיע לבית משפט. هن بهن مانعنا مش لانه بده ينقرض هاي حجه بده ينقرض هن مانعنا مشان احنا ما نبيعش مشان احنا ما نستفيدش العرب وصاروا يزرعوا وصاروا يبيعونا يبيع كشي يمرت هم زوريين ومخرين لنا هي متكونت بعكار ليهودي هذا الي جليلي من كيبوت ايلت الشخر مجدل عكوب هو اجي الى الستارت اب هذا كشيطى لخفس خزيره بار פתאום אני רואה אחד הציידים עוזב את העמדה בזמן הכי מתוח ומתחיל לשוטט כמו סעורי בשטח. אמרתי, מה קורה? שאלתי את החבר שלי, נביל, מה קרה? איך הוא עזב? אומר, אל תשאל. הוא מצא עקוב, עכשיו לא מעניין אותו כלום. ואז אמרתי, רגע, אם הם עד כדי כך, הפעל לי הסימון. אז כמה שנים לקח לך עד שעלית על הסוד איך לגדל אותו? ממש לגדל בצורה מסודרת, למעלה מ-10 שנים. זה נכון שהוא מחזק את כוח הגברה? לא הרגשתי את זה. הערבים אומרים, תראו, הטילו איסור על כתיף זעתר, פתאום יהודים התחילו לגדל זעתר. הטילו איסור על הקוב, יהודים מגדלים הקוב. זה הכל בשביל האינטרסים של המגדלים היהודים. למה שהערבים יגדלו גם, מי מפריע להם? מוטציה, מה שמגדלים, זה לא זה, זה לא הקוב, זה לא אותו דבר. זה לא את האיכות, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר פשוט. זה כמו בזאטר. מגדלים עכשיו, אוקיי, יופי, יאללה, מגדלים בזה, אבל זה לא זה. זאטר זה בר. אי אפשר לגדל ולהשקוט במים מהברז. אפשר, הוכיחו, מגדלים. כן, אבל זה לא אותו דבר. אפילו אין את החומרים שאמורים להיות בקוב, כשזה בבר, אין את זה כשמגדלים את זה בבית. ההפך, הקוב הזה עוד יותר מתוק ויותר טוב. והוא בעצם צמח בר, אני לא עשיתי פה שום דבר כרגע מיוחד, זה אותו דבר, זה הצמח שיש בבר. 28. עוד תפיסה, עוד חוליית קוטפים מערבה, ביניהם מוסטפה אסלי בן 81. 8. זה חוק, יצא, בין הממשלה, העקוב אסור, הזעתר אסור. הנענע אסור. מה נשאר? תגיד לי, מה נשאר? מה נשאר? הברות לא אוכלים את זה. אנשים אוכלים את זה. תתנים לאנשים יאכלו. תתנים לאנשים יאכלו. לא, הם אומרים, אם יקטפו כל הזמן, לא יישאר. מה לא יישאר? הוא יצא, כל שנה יצא. כל שנה יצא. והגרענים שלו יצא. אנחנו לא לוקחים את הכל. בקרוב יעלה הקוץ לירושלים בתוך עתירה לבגץ שמכין ארגון עדאלה נגד הכרזתו כצמח מוגן. יש פה תחושת בטן מאוד חזקה של האנשים שזה בא ולדכא אותם. ותחושת בטן היא לא בלתי מבוססת. זה גם חלק מהשיח הקולוניאליסטי שבא באופן פטרוני ואומר לבן אדם היריד, אתה לא מבין בעצם בטבע, אתה לא שומר על הטבע. אנחנו הנאורים האירופאים באים לשמור לכם על הטבע בעצם. אנחנו באים להגן עליכם ועל הטבע שלכם מפני עצמכם. 16. יש הרבה אירועים של איומים, איומים עם סכינים, איומים ממכות, מרדפים, חסימות של רכבים, התהפכויות, מכל הבלייד, מכל טוב. זה שווה את זה? המלחמה מוצדקת, זה ערך טבע מוגן, צריך לשמור עליו. יש מחקרים שמראים שאם הקטיף נמשך לאורך שנים, הצמח ייעלם, כנ"ל בזעתר, ואתה צריך לעשות לזה סוף, בעיקר, כמו שאמרתי, כלפי הסוחרים, כלפי אלה שמרוויחים הרבה כסף על חשבון הטבע, ועל חשבון הילדים והנכדים שלך ושלי, שלא יראו עקוב בעוד כמה שנים. הילדים שלי עד היום לא ידעו מה זה הקוץ הזה בכלל. והבעיה של אבא שלהם. אבא שלהם לא בסדר. אבל שולחים לטבע ושואלים מה זה, צריך להראות ולהבין. זה בדיוק כמו הצבעים, בדיוק כמו דבר אחר. אני לא רואה שום הבדל בין צי צבי לקטיף עקוב. באמת? בחומרת העונש. אולי בחומרת העונש. אבל זה עברה לטבע. טבע אין לו, יש לו את החוקים שלו, ואתה לא יכול להגיד זה כן וזה לא. אני מבסוט. אתה מבסוט? בטח, אני מבסוט. לא הבנתי למה אתה מבסוט. קיבלת 750 שקל כנס. לא חשוב, לא חשוב. לנו ללכים. לממשלה, לא? כן. לממשלה, מי לוקח את זה? אני, אולי בחר, אני לוקח מן זה הכסף הזה, בביטוח לאומי. אז מה אתה חושב? אין אנשים כמוך. מה נעשה? נתפסת. בבחירות הבאות צפו למפלגה שתבטיח לגליזציה של העקוב. למרבה המזל, הסבב הנוכחי הסתיים ללא נפגעים בנפש. הדקירות בגלל הקוץ יחיבו בעיקר בלב ובארנק.
סלאם. אני יודע שתחזור. יאללה, ביי. קוקיין, הקוב, אבל גם סיפור על קוץ מגיע אצלנו בסוף לסכסוך. טוב, בואו נלך למקום אחר. כמה קרילים?